סיימנו עכשיו את ראש השנה, ואנחנו לקראת יציאה לקרב בחגים, בימים נוראים. בראש השנה כתוב בגמרא שעם ישראל עוברים כבני מרון. כבני מרון יש לה פירושים. פירוש אחד, כמו כבשים, פירוש שני, כמו חיילים של צבאות בית דוד. לפני כמעט שנה, בשמחת תורה, 7 לאוקטובר, עם ישראל היה נראה לאויבים שלנו שהוא כמו כבשים. היה נראה להם שכמו קורי עכביש, שהשסעים בתוכנו, שחילוקי הדעות הופכים אותנו לכאלה פריחים שאפשר לתת איזה מכה ולרסק אותנו. הם אמרו את זה. אבל מי שאל לו את התיאוריה הזאת של הקורי עכביש, אנחנו יודעים מה קרה לו היום. עם ישראל קיבל מכה כואבת מאוד, מאוד, אבל מיד אחרי זה, כאריה קם ביחד. ושינה את התמונה בכל הזירות. ופה אני רוצה להגיד משהו. תראו, בראש השנה אנחנו תוקעים בשופר. תקיעה, יום תרועה קוראים לו. מה זה יום תרועה? התקיעה בשופר היא מבטא איזשהו קול פנימי, קול עמוק. אתם יודעים, לפעמים אנחנו מדברים, ובתוך הדיבורים יש לפעמים חילוקי דעות וויכוחים, אבל כשאנחנו לפעמים תוקעים בשופר, ראש השנה זה בא להגיד, תדעו לכם, בפנים יש איזושהי צעקה מהלב, אבל הצעקה הזאת היא לפני המילים. היא באה לבטא את מה שהוא לפני המילים. לפני המילים כולנו אחים, כולנו אוהבים אחד את השני, גם אם יש פה ושם ויכוחים, ויש, כן? אבל אנחנו אוהבים אחד את השני, אנחנו אחים, אנחנו ביחד, וכשאנחנו ביחד אנחנו חזקים מאוד. זה מה שאנחנו אומרים בראש השנה. אנחנו צריכים יום אחד לעצור ולהגיד מי אנחנו באמת. לא המעשים. אדם חוטא, אדם מתווכח, לפעמים הוא לא מצליח לבטא במעשים שלו את מה שהוא באמת רוצה. יום אחד הוא מתחבר לעצמו, וכשהוא מתחבר לעצמו אנחנו זוכרים שכולנו אחים. אנחנו זוכרים שאנחנו מוכנים אחד בשביל השני למסור הכל, כולם בשביל אחד ואחד בשביל כולם. ומתוך המקום הזה, זה המקום הכי טהור שאנחנו עולים. תדעו לכם, אנחנו עכשיו מגיעים, סיימנו ראש השנה ולא זכינו, יש כאלה שרגילים כל שנה להיות עם אולי בגדי שבת, לא עם מדים, יום כיפור, לצום, להתפלל, מי שרגיל, אבל השנה זה לא קורה. השנה ראש השנה, עובדים על הכלים, מתאמנים, יום כיפור בלחימה. עוד רגע אנחנו גם ניגע למעשה בהלכה. זה ברור שאנחנו לא נצום, כל מי שחוצה את הגבול הוא לא צם, אבל תדעו לכם, אין דבר יותר גדול ויותר גבוה מיהודי שהולך להגן על העם שלו, מיהודי שזוכה להיות המשך. אמרנו, הם חשבו שאנחנו כבשים, אנחנו חיילים של בית דוד, אנחנו המשך, כמו שהמגד אמר אתמול, שרשרת הדורות. כל חייל פה הוא המשך של צבאות בית דוד, הוא המשך של יהודה המכבי, הוא המשך של מרדכי אנילביץ' בגטו ורשה, הוא המשך של לוחמי תש"ח. הוא כותב את ההיסטוריה, הוא לוחמי תשפ"א. לא בצחוק, באמת. יהודים שקמים ביחד מכל כמו שאמרנו, דעות, מגזרים וכולי, ביחד באים ומוכנים להיאבק ולהקריב בשביל חטופים שהם לא בדקו אם הם בדיוק חושבים כמותם, ובשביל כל עם ישראל. אז כמו שאמרנו, אין דבר יותר גבוה מהמצווה הזאת לקום ולהגן על עם ישראל. הרמב"ם אומר שכשאדם שיוצא למלחמה, הוא לא חושב עכשיו על המשפחה האישית שלו, על העבודה האישית שלו. עכשיו הוא חושב איך הוא חייל הכי טוב, איך הוא תורם, איך הוא עושה את זה בצורה הכי מקצועית, הכי טובה, הכי מכל הלב, איך הוא משקיע, איך הוא עוזר, כי כרגע הוא פשט את הבגדים האישיים שלו, ועכשיו הוא אדם כללי. ומתוך הדבר הזה שהוא אדם כללי, תדעו לכם שכתוב בספרים שאם אדם הולך לדין לפני הקדוש ברוך הוא, מי יצדק לפניך בדין? מי יכול להגיד לעצמו אני צדיק? אין לי חסרונות. כתוב שאפילו האבות הקדושים, הצדיקים הגדולים, הם לא יכולים לעמוד בדין. אבל אם אדם הוא עכשיו לובש מדים והוא הולך להגן על עם ישראל, הוא כבר לא אדם פרטי. הוא עכשיו חייל בצבא הגנה לישראל, הוא זוכה עם המדים האלה,
אולי אפילו שהם מלוכלכים ומאובקים, עם קצת זהה להיות מבחינה רוחנית הכי גבוה, הכי נקי. כי הוא עכשיו אדם, עם ישראל כולו, הוא תמיד, תמיד, תמיד מובטח לו שהוא מנצח. זה דרך קשה, לא ברור שאנחנו יודעים שהם משלמים מחירים ברמה אישית מאוד קשים, גם ברמה של עם ישראל, אבל תדעו לכם, זה הדבר הכי גבוה. כשאדם לוחם ביום כיפור, הוא צריך להיות חזק, זה לא חומרה להגיד אני לא יצום ונראה אם אני אצליח, לא. הוא ישתה וזאת תהיה המצווה שלו, הוא יאכל וזאת תהיה המצווה שלו. להיות חזק כדי לעשות את התפקיד שלו הכי טוב. זה דרך אגב, באמת בסוגריים, כל מי שחוצה גבול הוא צריך לאכול ולא להתחכם ולא זה, צריך לאכול ולשתות, זה ההוראה של הרבנות הראשית הצבאית, כן? הוא צריך לעשות את זה, כי הוא צריך להיות חזק, גם אם הוא עכשיו נמצא בהמתנה אז צריך שאם יקראו לו השנייה הוא יהיה חזק, הוא יהיה דרוך. מישהו בחוץ, זה דברים אחרים, ואפשר לבוא אליי כמובן פרטני, ודרך אגב אני אשלח הוראות דרך המפקדים, את הנחיות הרבנות הראשית למי שרוצה, גם אותו דבר שאני אומר לגבי צום גדליה, אתם לא צמים צום גדליה ואתם אוכלים, שותים והכל בסדר, ואתם יכולים לעשות תפילה מיוחדת לאכול ביום כיפור או בצום גדליה לשם שמיים. אז אנחנו עכשיו, אני רוצה להגיד עכשיו ביחד תפילה לפני יציאה לקרב, ולברך אתכם שתלכו לשלום, תחזרו בשלום, עם ניצחון, עם בריאות, בשמחה, עם הצלחות גדולות גדולות גדולות. אחר כך נזכה לעשות אפילו תקיעת שופר. אדוני צבאות אלוהי ישראל יושב הקרובים, אתה ציווית בתורתך לאמור, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תרצו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם אויביכם, להושיע אתכם. ועתה הנה אויביך ימיון ומשנאיך נשאו ראש, על עמך יערימו סוד והתייעצו על צפוניך, אמרו לכו ונחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד. היינה עם חיילי צבא הגנה לישראל שלוחי עמך הקרבים היום למלחמה על אויביהם. חזקנו ואמצנו, ריבה את ריבנו, לחם את לוחמנו, החזק מגן וצינה, וקומה עזרת לנו, ופדנו למען חסדך. אלוהי שיתם מוך גלגל כקש לפני רוח, כאש דבעריה וכלהבת אלעת הרים. כן תרדפם בשעריך ובסופתך תבעלם, מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבעלו עד עד ויחפרו ויעמדו. עכשיו תחזרו אחריי. אנא אדוני יושיע נא, אנא אדוני יושיע נא, אנא אדוני יושיע נא, אנא אדוני יושיע נא, אנא אדוני יצליחה נא, אנא אדוני יצליחה נא, אנא אדוני יצליחה נא, אנא אדוני יצליחה נא. קבע לנו עזרת מצער ושב תשועת אדם, באלוהים נעשה חיל והוא יבוס צרינו. ועכשיו עוד פעם לחזור אחריי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, מן הים הגדול עד לבוא הערבה, ובכל מקום שהם, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן. אמן.